שלום, אני ליאור חלפון, שחקן, יוצר, יזם, ורקדן הולה הופ, לעת מצוא. אני רוצה לספר לכם מה הרגשתי כשהגעתי לתיכון עם ציציות. הלידה שלי, הייתה טראומטית מאוד. סתם, אני לא זוכר כלום ממנה. אבל הלידה של הילדה שלי, יסמין, הילדה הגדולה, היום בת 8.5, אני חושב שזו החוויה הכי חזקה שהייתה לי בחיים. ראיתי דברים, טיילתי, ראיתי עולם, ראיתי באמת דברים גדולים, אבל חוויה של לראות את הילד שלך, בפעם הראשונה גם יוצא לאור, זו חוויה שבעיני הייתה הכי חזקה. אני חושב שהייתי כל כך בהלם. זה היה מצחיק, כי אני כמובן הייתי אחראי לצילום באזור, הייתי גם עם סטילס וגם עם וידאו ביחד, ככה שניים. מהגב של אשתי רויטל כמובן, הייתי מפה, לא בדברים שיהיו אחרי זה קשים לעריכה. אמא של רויטל הייתה שם גם, חמותי היקרה, ואני צילמתי גם בווידאו, גם בסטילס, ואני פשוט הייתי בהלם, ובדרך כלל יש לי המון מה להגיד. פשוט הם אמרו שהשתתקתי למשך איזה חצי שעה, לא אמרתי מילה, שזה נדיר אצלי. ובאיזשהו שלב, דה, אני מצלם, אני בהלם, ואין לי מושג אפילו מה אני מצלם. ואז כשהתכנסנו בבית אחרי הלידה, וישבנו לראות בטלוויזיה את הוידאו של הלידה, רואים את המצלמה זזה מהילדה שנולדה לכיוון החזה של חמותי. מה שקרה, פשוט עשיתי עם הסטילס באותו רגע, והמצלמה פשוט הייתה במקום אחר. אבל זה מאוד מביך היה לשבת ולראות כל המשפחה שלי, ככה, איזה יופי, פתאום כולם יש להם פנים שקרים. אני אומר להם, לא, זה לא, אין לי שום עניין, תבינו, זה חמ... אין לי, אין שום דבר ב... פשוט טעות, וכן. אבל החוויה עצמה הייתה מהממת, לא הצילום, הלידה. ואני חושב שגם לידות אחריה, גם של מיקה, שהתבוא אחריה, והתאומים שיצאו לי ממש לפני שנה וחודשיים, תאומים בן ובת, כמו שאתה רואה, אני אוהב ילדים, ולידות ושמחה וכאלה, ואני חושב ש... כל לידה בפני עצמה זה רגע פשוט שהוא מעל הארציות. הוא באמת מעל היום-יום שלנו, מעל דברים שאנחנו יכולים לדמיין, כי הוא משהו על סף חייזרי. וזו החוויה שהכי, אני חושב שעשתה לי, לא אגיד זעזוע, אלא פשוט נתנה לי סתירה על זה שאני בן אדם חי בעולם הזה לתקופה מסוימת, וזאת חוויה, אני בן אדם קודם כל. הייתי, זה בית ספר מסורתי, דתי. ואני חושב שקיבלתי ממנו המון ערכים בסיסיים. מכבד את דת אביך ואת אמך וכבוד לזקנים, ומיליון דברים שבמהלך החיים גם זה המשיך איתי. והייתי אמור להמשיך הלאה לישיבה, ממש, לישיבה תיכונית ודברים כאלה, אבל פשוט היו חילוקי דעות בבית לגבי ההמשך של זה כשהגעתי לגיל התיכון. ובסוף היה פשוט תיכון ממש מטר מהבית שלי, חילוני, תיכון חילוני, והחלטנו שאני אמשיך שם. הוא גם היה תיכון מאוד, ברמה מאוד גבוהה וזה, וזה היה מתאים. בימים הראשונים שלי בבית ספר התיכון הייתי קצת חייזר, כי באתי עם ציציות וכיפה, כי זה מה שידעתי, אתה יודע, האינסטינקט שלי היה כזה, והייתי חייזר, כולם הסתכלו עליי, מה אני עושה שם ומה... הייתי קצת אפרוח חי, מה שנקרא, אוף זר, אוף מוזר. מסתכלים עליך וכולם נכנסים לך בפנים ובוחנים אותך והכל, וזה מה שאתה יודע, תחושה מאוד ראשונית כזאת של ילדות, שכולם מסתכלים עליי ואני... אתה יודע, אני לא יודע איך לצאת מזה, מה שנקרא, אבל אחרי שבועיים בערך חושב שפשוט יצאתי מזה. זה התחיל בזה שהכבאתי את הציציות ועבר לזה שהלכתי עם כיפה שחורה. המשיך איזה שיותר מוכר, הורדתי את הכיפה כמובן, וגם הציפיות, הציציות באיזה שלב ירדו, גם הציפיות. אבל, עברתי לצד הקצת יותר חילוני באמת. אבל אני חושב שהיהדות בכלל נתנה לי המון כלים בסיסיים. על להיות בן אדם. החוויה הזאת בתיכון, פשוט החייזרות הזאת אולי, שכולם מסתכלים עליך וזה, אני חושב שזה גם תרם לי לא רק זה, גם לבוא כפיפל. מופע שהוא חייזרים כולו, שהצליח מאוד בעולם והכל. זה מופע על חייזרים שנגמרה להם האנרגיה המוזיקלית, ומחפשים את האנרגיה דרך הקהל. וזה משהו שעבד באמת בכל העולם. וכנראה אנשים מתחברים למישהו שהוא קצת זר, כי הם סורקים אותו אחרת, אתה יודע, הם רוצים להבין מי זה. וזה משהו מאפנט כנראה.
ופעם קראתי איזשהו מחקר על... עשיתי להבין למה נגיד הווקה פיפל, שהם לבנים, למה זה ישר הדבר שתופס את העין, כאילו הפוסטר שלהם מאוד חזק, ובכל מקום שאתה רואה שאתה מתמקד על זה, למה אנשים מתמקדים על הדבר הזה? וקראתי במקרה איזשהו מחקר שאומר שכל משהו שנראה לנו זר, האינסטינקט ההישרדותי שלנו הוא שאנחנו מפחדים ממנו, אם הוא יכול להזיק לנו. ובגלל זה אנחנו קודם כל נמשכים אליו, לבדוק אותו, לסרוק אותו, לראות שהכל בסדר, הוא לא מאיים עלינו, ואז מה שיוצא מזה והלאה. ספר ילדים הראשון שאנחנו בימים האלה עובדים עליו, זה בעצם סיפור על תרנגולת לבנה ואפילו קצת מלוכלכת, לא ממש לבנה, שחיה בלול של תרנגולים מדהימים באופיין, עם צבעים מיוחדים תרנגולות שמטילות ביצים מדהימות בצבעים ובצורות שלהם, בטקסטורות שלהם וזה. ולא מצליחה להטיל שום ביצה. יום אחד היא כן מטילה ביצה, אבל ביצה מזהב. וכולם באלם. ומהר מאוד היא הופכת לתרנגולת הכי מפורסמת בעולם. ולסלבריטאית, ענקית, עיתונאים, בלגן, כולם באים לראות אותה. וכולם רוצים להיות חברים שלה, פתאום כל התרנגולים שהיא לא התייחסו אליה, פתאום רוצים להיות חברים שלה והתקרב אליה ו... לתת לה מתנות, ורק להגיד, נגעתי בה, הייתי איתה, דיברתי איתה, כל מיני כאלה. ועד שם אחד היא מכנסת את כולם, ממרום לולה עם הג'קוזי והזה, ואומרת להם, אני רוצה לגלות לכם סוד. ואת הסוד הזה אנחנו לא נגלה. והספר הזה, אני חושב שיש בו, קודם כל מהמקום שאני בא, מעולם הפרסום, תקשורת, וסלבריטאיות, למרות שאני אישית לא מתחבר למקום הזה, אבל שהוא באמת אלגוריה קצת לעולם הזה, שהפך להיות עולם שבו ילדים רוצים להיות מפורסמים רק בשביל להיות מפורסם. ולצערי גם ההורים דוחפים אותם לדבר הזה, ולא נותנים להם, לא יוצקים בהם שום ערך, שום דחיפה לאיזשהו כישרון, אלא תהיו מפורסמים. וזה חרה לי מאוד, לפי דעתי, במשך השנים, ואני את הילדות שלי מחנך במקום אחר לגמרי, מאוד ערכי ומאוד לראות העולם קצת אחרת. ואני חושב שהספר הזה בא קצת לדבר על זה, כאילו, קצת לדבר על המקום הזה. משהו עליי שאף אחד לא יודע. דוד שלי היה, הוא נפטר לפני כמה שנים, זכרון לברכה, מתי קורוניו, והוא היה יהודי עם הדרגה הכי גבוהה בקראטה, דן תשע. והוא נפטע מהסתבכויות של סכרת וכאלה, אבל הוא היה איש מאוד חזק ומאוד מיוחד. והרצתי אותו מאוד בתור ילד. ואני חושב שבתור ילד, אם אני חוזרת את אחורה גם לבית ספר הדתי שלי, גם שם הייתי קצת שונה. ומולד לחימה, משהו שמאוד מאוד משך אותי, ונתן לי המון ביטחון עצמי. וזה דבר שאני חוזר אליו עכשיו, ממש בימים האלה אני מתחיל לחזור לדברים, גם לכושר וגם לדברים, אחד מהם זה לחזור לעומת לחימה למשל. מאוד. אני בעצם מאוד ביישן. כשהייתי ילד זה הייתי ממש אפילו ביישן כרוני נקרא, זה הייתי ממש נבוך. נבוך מיוכחות, אתה יודע, שאנשים לידי, ונבוך מילדה שהייתי צריך לדבר איתה, הייתי ממש נבוך, הייתי מאוד ביישן. והייתי נלחם בזה כל הזמן, בכל מיני צורות. ואז אחד הצורות שגיליתי בהם זה מסכה. פיזית היה איזשהו עיוות או משהו מצחיק שעשיתי. ודרך המסכה התחבאתי בעצם מאחוריה, ויכולתי לבוא למישהו ולהגיד, אז מי, אני רוצה לדבר איתך על איזה משהו. והייתי מעבד את כל הפנים שלי וזה הצחיק אותה, והייתי יכול לתקשר בצורה מעוותת אולי, אבל להעביר איזושהי שיחה ככה או אחרת.